שמעתי שהקימו פה יישוב די מוצלח, אף אחד לא אמר לי שאין לו טבע. ועם הזמן נהיה רק משובח, אוויר ונוף ואנשים סבבה. שמעתי שהאישורים קרובים, ואוטוטו גם מחברים אותו לבזק. בינתיים יש פינת מחזור שביליסטים, וילד בן 5 שכבר פותח עסק. קמין, סוסים וצפרדעים, עוד שולחן עגול ובוא נסדר הכל. יום הולדת היום ליישוב שהוא חלום, אז נרקוד בשמחה כי כולנו משפחה. השקיעות הכי יפות, חסדים בכמויות, וכולנו מסכימים, קהילה לא מחליפים. אוי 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 נאחל ליישוב ביומו החשוב זמן פנוי לרבש"ץ, פתרון לבג"ץ. עוד מגרש כדורסל ועוד פאזת חשמל, רק בריאות ושמחות עד אין סוף לפחות. שער, תפתח לי את השער ושלח לי SMS שאת הטרמפ לא אף פספס. יום הולדת היום ליישוב שהוא חלום, יש חדש וישן, עוד דיון על המניין. ותיקים, צעירים, קרוונים ובתים, משלבים בשלבים, קהילה לא מחליפים. העם דורש וואטסאפ יישובי, העם דורש תוספת חדרים, העם דורש מניין מוקדם ב6, העם דורש קמינים בלי אש. All the party people let me see you move.